מה קורה, נסיכה שלי? יפה. וואי, כמה זה חיכינו לזה. לגמרי. איזה כיף שזה הגיע, ואיזה כיף שיש לנו את האפשרות. וואי, ממש. אני חושבת שהרבה אנשים צריכים להיות מודעים לנושא הזה שאנחנו הולכות לדבר עליו בעצם, שזה החלומות. חד משמעית. כמה זה משנה חיים, מציל חיים, מכוון אותנו. כאילו, אנשים לפעמים יכולים להגיד, וואלה, חלמתי חלום, בסדר, אולי סתם, או איזה חלום מוזר. נכון. או... אנשים לא באמת מבינים את הכלי הענק הזה, את המתנה שקיבלנו, שהיא גם ההדרכה מדברת איתנו דרכו, וגם התת מודע שלנו מדבר איתנו. והתת, אנשים כזה, וואי, זה חלום הזוי, וכאילו ממשיכים הלאה. ואם הם היו יודעים שמשהו הכי קטן ממה שהם זוכרים, זו הכוונה ענקית, וואו. זה הכוונה ענקית ולפעמים משנה חיים. אחד משמעית. זה היה מתנה של כולם, לא רק של אלה שבאמת יודעים לפרש את החלומות כמו שצריך. ממש. את שינית לי את החיים בעצם, בזה שהגעתי איך לקורס. אולי תסבירי מה זה הקורס בעצם. אז קודם כל לא אני שיניתי לך את החיים. אז הבנתי אני הייתי שליחה אולי. שליחה, חד משמעית. כן. וזה בעצם הרצון שלך, והבחירה להבין את המעבר. את בחרת להירשם לקורס, את הבנת שיש משהו מעבר בחלומות שלך, את הרגשת את זה. נכון. אני צודקת? נכון. אז זה. קורס חלום ומציאות הוא קורס מאוד מאוד יסודי, מאוד מאוד מקיף ועמוק, שבעצם מדבר על כל עולם החלומות, התת מודע, ההדרכה, והוא בעצם שפה לכל מי שלומד את הקורס הזה, להבין. זה בעצם כלי, כמו שאמרתי מקודם, להבנה של ההדרכה שמדברת איתנו, ושל התת מודע שמדבר איתנו. ותגידי לי את, איך הקורס השפיע עלייך? וואו, אני זוכרת קודם כל שתמיד היו צוחקים על החלומות שלי, ועם הזמן ששמתי לב שהחלומות שלי מתגשמים, או פתאום אני מבינה את המשמעות של החלום, אז הבנתי שאני צריכה לבדוק. אני צריכה לחקור את הנושא, ואני זוכרת שחיפשתי מישהו שיכול להדריך אותי וללמד אותי, והגעתי אלייך. ואני זוכרת שאת השיחת טלפון שלנו, וואו. ואמרת לי, למה בעצם את רוצה ללמוד את זה? את חולמת הרבה? ואז אמרתי לך, יש לי הרבה חלומות, כאילו יש לי חלומות שמתגשמים, יש לי חלומות שפתאום אני מבינה שהם, מעבר לזה שהם קורים, אני מבינה שזה היה הזרה, או אם הייתי אומרת, אז יכלתי אולי לעזור למישהו, להציל אותו. אני יודעת מה קורה בחיים של אנשים רק דרך החלום. ואני זוכרת שאמרת לי, תקשיבי, זה בדיוק בשבילך. נכון. כאילו, אם את כזאת, ואני זוכרת שאמרתי, תקשיבי, את מאוד גבוהה, את כנראה שאת ישנה, אני זוכרת שסיפרתי שזה ממדים, ואמרתי, חכי, את תיכנסי לקורס ואת תביני. וכשנכנסתי לקורס, וואו, כאילו פתאום שמתי לב לכל מסר, הרי לימדת אותנו שלכל דבר יש משמעות, ואיך להבין את המסר שאנחנו מקבלים. נכון. ואם זה ברמת להציל חיים, כאילו פתאום נכון. הבנתי, והצלתי חיים, וכיוונתי אנשים, ואנשים הגשימו בדרך הזאת את הדברים שלהם, ואני, כיף, הבנתי את הדרך שלי, ממש. וואו. אז כן, אני באמת בהודעה על הזכות הזאת להעביר את הידע הזה, כי זה ידע עצום שאני אספר קצת איך הגעתי אליו. אני בעצמי, החלומות מלווים אותי אני זוכרת היום חלומות שלי מגיל 4-5. וואו. אני זוכרת חלום אחד שממש קמתי ממנו מאוד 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 מפוחדת,
ממש סיוט, אני זוכרת איך קמתי ממנו, וזה חלום שלא שכחתי אותו. ומאוד פחדתי ממנו, לא שכחתי אותו, ובדיעבד, כשהייתי בערך בת 20, הבנתי שזה היה חלום שבא להכין אותי לכל הילדות נערות שלי, כי זה בעצם כל מה שקרה אחר כך. והיום, כשאני מפרשת להרבה מאוד אנשים, אני רואה את זה המון, שיש חלומות שבאים להכין אותנו למצב מסוים, לתקופה מסוימת, לאירוע מסוים, וזה וואו, ואני ממש זוכרת את החלום הזה לפרטי פרטים, זה כאילו, אז, ובמשך השנים המשכתי כמובן, החלומות תמיד היו איתי, לפני כל פרק, לפני כל החלטה, אם הייתי מתלבטת, הם תמיד היו איתי, והבנתי שאני חייבת ללמוד את זה, חייבת להעמיק בזה, וזה מה שעשיתי. והיום כשאני מבינה, אני כאילו רק אומרת תודה. ממש, זה הכוונה לכל דבר. חד משמעית. זה הכוונה לכל דבר, זה אם אתה הולך למישהו לייעוץ, אתה יכול להקשיב פשוט לחלום שלך. כאילו, זה יישמע מוזר, אבל זה ממש ככה. נכון. זה להקשיב לחלום שלך, זה לא חלום כמו שזה נשמע, כמו שזה ברמת ההדרכה. נכון. כאילו, נכון. מדריכים אותך, נכון. מה הנשמה שלך צריכה, מה הכי נכון, מה מעכב אותך, מה חוסם אותך, מה הפחדים שלך, שאתה, לפעמים אתה לא מודע, אבל יש דברים אפילו ברמת להתנקות מהם. נכון, נכון, אנחנו נדבר על זה, זה החלומות, יש בהם המון קטגוריות. כן. יש חלומות שקשורים לבריאות, ויש חלומות שהם חלומות הזהרה. יש חלומות שהם ממש מראים לנו את מצב הנשמה. איפה היא נמצאת, לאן היא אמורה להגיע. יש חלומות שמראים לנו האם עברנו שיעור, האם אנחנו בתוך שיעור, האם צלחנו שיעור. יש חלומות של גלגולי נשמות, מגלגולים קודמים, שזה וואו. אנחנו נדבר על זה. כן. יש כמובן חלומות עם נפטרים, וברגע שאת יודעת, את קמה בבוקר ואת אומרת, טוב, זה חלום כזה, אני יודעת איך להתייחס אליו, זה מסדר לך את החיים. ממש. כי בסופו של דבר, אנחנו לא נחלום סתם. כל חלום יש לו משמעות. כל חלום יש לו משמעות, יש בו מסר, ואנשים נורא מפחדים מזה משום מה, כי הם נורא התרגלו ללכת לשלילי. ואת, תלמידה מצטיינת שלי, יודעת שהאלף בית שלי, האני מאמין שלי, זה תמיד, תמיד, תמיד לפרש לחיוב. אסור לפרש לשלילה. נכון. וכשאנחנו מפרשים לחיוב, זה כמו החלום הולך אחרי הפתרון. ואז, את יודעת, כן. הכל אפשרי עבורנו. מעבר לזה שצריך לפרש כאילו כחיוב, שזה חיובי, יש חלומות, נגיד, יצא לי סיטואציות שפירשתי, והבנתי שנגיד זה מסר שהוא צריך בדיקה. נכון. נכון. זה חלומות הזרה, שתקשיבי, לפעמים שאנחנו נמצאים בתקופות מורכבות, מאתגרות, אנחנו אומרים כזה, הלוואי ומישהו היה מכין אותי. וזה בדיוק החלומות האלה. הם באים להכין אותנו. וואי. וזה לא רק להכין, זה גם להזהיר. ואת הדוגמה הכי טובה לזה, את רוצה לספר? על הזרה. כן. החלום של הזרה. האמת זה על נפטר. דודה שלי, זיכרונה לברכה, אחות של אבא שלי, היא באה אליי בחלום, ואני ממש זוכרת אותה עומדת בכניסה לבית, והיא מסמנת לי עם היד שלה על צד שמאל שלה, על הכתף,
היא סימנה לי, וסימנה לי על הרגל, והיא מסמנת באטרף, כאילו עושה לי, אבא, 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 ואני כל כך נבהלתי, ואני מסתכלת עליה, כי אף פעם אני רואה אותה הרבה, היא באה לי הרבה, אבל אף פעם היא לא באה בצורה כזו, כאילו היא בדאגה היסטרית אליו, והיא לא הפסיקה לחזור, אבא, אבא, ולסמן לי על היד ועל הרגל. וכמובן שאיך שקמתי הבנתי שזה לא סתם חלום. זה היה לפני הקורס או אחרי הקורס? זה היה אחרי הקורס. בגלל זה הבנתי שאני חייבת להתייחס אליו. והלכתי לאבא שלי, ושאלתי אותו אם הוא מרגיש טוב, כי הבנתי שזה כנראה איזה סימן, היא לא סתם דואגת. והוא אמר לי שכן, וזה, ואפילו התרחק ממני כזה, הוא נרתע ממני, כי אמרתי לו שאחותו באה אליי והיא דואגת. קצת קשה לקבל את זה, אבל הוא הבין. הוא הבין, הוא יודע כבר שאני לא, החלומות שלי הם לא סתם. הוא קצת נבהל כנראה, והלך. וכמה ימים אחר כך אני רואה באמת את הרגל שלו, בדיוק כמו שהיא סימנה. וואו. עם כמה שניסינו להריץ אותו לרופאים, ואפילו רופאים אמרו לו, זה מים בברך, זה מים בברך, כאילו בקטע כזה, והאמנתי שזה לא סתם. ושאלתי את אמא שלי איך הוא ישן בלילה, והיא אמרה לי שכואבת לו היד, בדיוק כמו שהיא סימנה. אמרתי, אמא, זה לא סתם. והזהרתי את כולם. והם כולם הסתכלו, הם הבינו שאני לא מדברת סתם, אבל הם לא יודעים מה לעשות עם המידע הזה. אני פשוט הבנתי, והוא לא הקשיב, אז הבנתי שצריך להתקן את כל הסביבה שלו. אז התקנתי את כל הסביבה שלו, כולל העבודה שלו, כולל המשרד שלו, שיהיו ערניים, כי משהו קורה. הבנתי שמשהו קורה, היא לא מגיעה סתם. והם כולם היו עם העיניים, ובאמת, ברגע שהם קלטו שמשהו לא תקין, התקשרו לאחותי, היא הגיעה, לקחה אותו מהר לקופת חולים, שם עשו לו בדיקות, ישר אמבולנס, אמרו לו, אם היית מפספס, אם לא היית מגיע בזמן, אתה כבר לא היית פה. וואו, התקף כאילו היה. הוא היה לפני התקף לב, ועבר צינטור, והיא, בדיוק כמו שהיא סימנה. ומאז שתדעי לך, אבא שלי היה לו קשה עם העניין הזה, של החלומות וכל... מי שלא מחובר לעולם הרוח, כאילו הוא חושב שזה... כן, שאני התחרפנתי או אני שוגעת או אני סתם. ואמא שלי סיפרה לי שהיא שומעת אותו אומר לאנשים שהבת שלי הצילה אותי. וואו. כאילו, בזכות הבת שלי, היא ידעה. הבת שלי חולמת חלומות, פתאום יש לזה משמעות, פתאום הוא באמת מבין שיש פה משהו. ותחשבי כמה אנשים מגיעים אליהם חלומות כאלה, והם אומרים, שטויות. ממש. וכמה זה יכול באמת לשנות חיים, להציל. אני גם קיבלתי הרבה מאוד חלומות כאלה. אני זוכרת שגם איזה מישהי שלחה לי הודעה, שהיא חלמה על חמיה, אם אני לא טועה, חושבת, אבא שלה חמיה, גם, שמישהו בא אליה ואמר לה, תיזהרו, או סימן לה, ואמרתי לה, זה חלום הזרה, תיזהרו בכל מה תבדקו, אמרתי לה, תבדקו. והיא אמרה לי, הלכתי לשם, אמרתי להם, בדקנו, וממש הגענו שנייה לפני שזה היה כבר, כאילו הוא עבר אירוע מוחי, אני חושבת. וואו. כן. יש המון חלומות כאלה, והלוואי וכולם ידעו שיש ערך וכובד לחלום, יש לו משקל, הוא לא סתם מגיע אלינו, זה לא סתם שאנחנו הולכים לישון ומה שראינו, דמיינו, חשבנו, מגיע בצורות כאלה ואחרות, כן. לא. גם יש את אלה שאומרים, אני לא יודע אם אני חולם. לא. נכון. אז כמו שאת יודעת, כן. כולנו חולמים, לא כולנו זוכרים, וגם לזה יש סיבה. זה קשור לתת מודע, זה קשור לחלומות מפחידים שאנחנו חלמנו בעבר, ויכול להיות שכאילו בשנייה שקמנו אמרנו, לא רוצה שבחיים זה יחזור אליי, ולמילים יש כוח. וואו. כן. מי כמוך יודעת, ואז, וגם לזה יש פתרון. זאת אומרת,
דיברנו על זה, אנחנו לומדות את זה, למדנו את זה בקורס, ואני מלמדת את זה בקורס. לכל דבר יש פתרון. גם מי שלא זוכר חלומות, יכול לחזור לזכור חלומות. אז כן, זה מטורף. אז זה באמת חלום הזהרה. איזה עוד דברים לקחת מהקורס? קודם כל לעצמי לקחתי המון. אני בעצמי עברתי תקופה מאוד קשה שלא הבנתי מה קורה איתי מבחינת בריאותית. ואני לא ממהרת. אני לא ממהרת ללכת לרופאים. אוקיי. והרגשתי בהתחלה לקחתי את החלום, ישר את יודעת, לשמור על אחרים, לא חשבתי על עצמי. כאילו, חשבתי על מישהו אחר. זה מנגנון הגנה. ממש, כאילו, הבנתי שהמסר פה זה איזה בדיקה רפואית, אבל אמרתי, כאילו, מה אני? למה שאני אצטרך בדיקה רפואית? נשלח מישהו אחר שהיה בחלום, שחשבתי שאולי זהו. שזה קשור אליו. שזה קשור אליו. וידעתי שאם הבן אדם הזה בסדר, אחרי הבדיקה הרפואית שלו, אני צריכה ללכת להיבדק. ואני זוכרת ששלחתי חברה, והיא באה ואמרה לי, את טעית, אני בסדר. ואז אמרתי לה, אני לא טעיתי, זאת אני. כנראה שזאת אני. אני צריכה ללכת להיבדק. אמרתי, אני לא מיירתי, כי אמרתי, אולי זה את, כי היית בחלום, וגם דאגתי לך, אז אם זה לא את, זו אני. ובאמת, היה לי תופעות לוואי קשות, של זריקה ביולוגית, אני חולת קרון. ברמת ההירדמויות של הרגליים, חצי פנים, ידיים, לא יכולתי ללכת, לא יכולתי לעמוד, התנפחתי בצורה קיצונית. וכל רופא שהלכתי אליו, אמר לי, את אוכלת יותר מדי. וואו. אף אחד לא הקשיב לי. והחלטתי אני דרך אגב, כאילו, אני פותחת בקלפים, ופתחתי גם בקלפים לעצמי, וגם סבא שלי חיזק לי את זה עוד יותר, שאני חייבת לבדוק את עצמי, והחלטתי שלבד... סבא שלך בחיים? סבא שלי נפטר. אז הוא חיזק לך את זה בחלום? הוא חיזק לי את זה בחלום. וואו. ואמרתי, אני פותחת את הקלפים, פתחתי את הקלפים, ויצא לי שיש טיפול שלא מטיב איתי. שלא, כן. והפסקתי על דעת עצמי. ואיך שהפסקתי, חזרו לי הרגליים, ברוך השם. וואי, ברוך. אני לא מפסיקה ללכת. וכמובן, יש תופעות לוואי וכאלה, אבל זה, אם לא הייתי עוצרת, אני לא יודעת לאן הייתי מגיעה. יואו. כמה צריך להקשיב, גם לגוף. תקשיבי, אבל יש כאן משהו שאני חייבת כאילו להגיד לך, להוריד בפנייך את הכובע, כי ללכת נגד דעות של רופאים, רק בגלל שאת מחוברת לעצמך, ויודעת מה המסרים שאת מקבלת, ונצמדת למסרים שקיבלת גם בחלום וגם בקלפים, זאת אומרת, את מאוד מחוברת לאני שלך, לאני הגבוה שלך, וזה מטורף. כי כאילו, אני חושבת שבן אדם אחר שפחות מחובר לעצמו או לעולם הרוח, היה אומר, אוקיי, אבל הרופאים אומרים ככה, איך אני אעשה את זה? ממש. זה ממש. וזה לא רק אני, זה עוד הרבה אנשים שלפעמים אומרים, הלכתי לבדיקה, בסדר, הכל טוב. חבר'ה, ברוך השם שהכל טוב, אבל אולי הם מפספסים פה משהו. נכון. כאילו, אתה מרגיש טוב? וואו. אתה מרגיש טוב, נכון. הבדיקה יכולה להגיד א', אבל אתה, איך אתה מרגיש? נכון. הרבה אומרים, פסיכולוגי, ודברים כאלה, שמעתי את זה המון. שאמרו לך. וואו. כאילו, מי שמכיר אותי יודע שאני הבן אדם הכי שמח, והכי אוהב ליהנות, והכי אוהב לצחוק. ואני זוכרת שהרופאים היו אומרים לי, את צריכה פסיכולוג, את כנראה בדיכאון. אוי ואבוי. והייתי אומרת לה, שומע? אני מתבאסת מזה שאני לא יכולה לצאת מהבית, כאילו, אתה רציני איתי? תן לי לצאת מהבית, אני אצא מהבית, אני לא יכולה, משהו, הגוף בוגד בי. וואו. והיה רופא פרטי שאמר לי, הוא אמר לי את זה, ושחזרנו לאיפשהו ואמרתי לו, הפסקתי את הזריקות, אז הוא אמר לי, אני מצטער. הוא אמר לי, אני רואה את בן אדם אחר. אמרתי לך, הרגשתי שמשהו מחבא אותי. משהו גורם לי לא להיות אני. אני לא רוצה להיות ככה. איזה בן אדם רוצה להיות ככה?
משהו קורה. דרך אגב, זה מעבר לבריאות, יש עוד דברים שגורמים לבן אדם פתאום להתקבות. כן, כן. אתה רוצה לדבר על זה? מי שבאמת מחובר שוב, לעולם הרוח, לאנרגיה, יודע שאנרגיה היא דבר עצום, לטוב ולרע. את למדת בעצם 10 בעופרת. נכון. שסתם מעניין אותי, למה דווקא זה? למה דווקא עופרת? וואו, אני מאוד יודעת שזה, בתור אחת שעשתה, כאילו, הייתה עושה אצל אנשים, עופרת, ראיתי כמה זה עוזר לי. וזה כל כך סקרן אותי. עוד לא הייתי בכל העניין הזה של התקשור, והקלפים, והנומולוגיה, והפירוש חלומות, וקלפי טארות, עוד לא הייתי בכל זה. פשוט איזה מישהי פתחה לי את העיניים ואמרה לי, תקשיבי, את לא מבינה מה יש בך. כאילו, את צריכה לעזור לאנשים. קודם כל היא צודקת. את צריכה לעזור לאנשים, כאילו, את לא שמה לב שאנשים לבד מגיעים אלייך, כאילו, אם זה החברים, אם זה זה, ואת מכוונת אותם, ואת אפילו עוד לא עוזרת לאף אחד, אין לך ניסיון, את פשוט יודעת, יש לך ידע. נכון. ואם זה ידע מגלגולים קודמים, ואם זה פשוט את פתוחה. את פתוחה ואת מרגישה ואת יודעת. והחלטתי שאני חוקרת את זה. אני חוקרת את זה ממש, ובאותו זמן נרשמתי לתקשור, ללמוד איך להשתמש בכוח הזה. ואז אמרתי, אוקיי, חלומות, זה כל כך חשוב. כי גם בתקשור דיברנו על חלומות. נכון. ואז מצאתי אותך, והגעתי אלייך שזה עולם ומלואו. ואז הנורמולוגיה, והעופרת זה היה משהו אמרתי, איך אפשר להבין מגוש? איך אפשר להבין מגוש? משהו. וזה כל כך סקרן אותי. ופתאום קלטתי שהמורה גם אמרה לי, את תביני לבד, כי את פתוחה, את תראי דברים, הם יראו גוש. אבל את תראי את המעבר. את תראי את המעבר. אני יכולה להגיד לך שאני בתור מטפלת תת-מודע, מסתכלת על המטופל, אני מדברת עם המטופל, ואני יכולה ממש להרגיש את האנרגיה שלו, את השדה האנרגטי שלו, את התדר שלו. זה מטורף. כן, כן. וככל שאנחנו בתדר יותר גבוה, אנחנו נצליח בכל מה שרק נרצה. כאילו מבחינת הגשמה, בריאות, הצלחה, ככל שהתדר יותר נמוך, דברים יקפצו, ינצלו את התדר הנמוך. וזה דבר שהוא מאוד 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 חשוב. להיות בתדר גבוה, בתודעה גבוהה, להבין את האנרגיה. וכשאתה מבין את האנרגיה, אתה גם שולט בה. נכון. וזה מדהים, ואת לדעתי דוגמה מטורפת לזה. אני חושבת שאנשים צריכים, קודם כל, יש מודעות היום, גם במיוחד אחרי 7 לאוקטובר. אנשים ממש ממש נפתחו, אם זה כאלה שפתאום החליטו שהם חוזרים בתשובה, או כאלה שחוו כל כך הרבה דברים שם, שהם אמרו, זה לא סתם, זה לא סתם. ואנשים נפתחו, כאילו ממש פחו את העיניים שלהם לנושא הזה, ואני חושבת שזה נגיד נושא, אם כבר יש דברים בטיקטוק, אני חושבת שזה נושא שלא מצאתי אותו. הנושא של החלומות. שברגע שבן אדם באמת יבין את הדברים הקטנים האלה, הוא יגיע למקומות אחרים. נכון, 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 נכון. חשוב לי להגיד שאני בקורס, שאת למדת אותו, משלבת, זאת אומרת, אני מלמדת פירוש חלומות לפי הפסיכולוגיה, פירוש חלומות לפי הקבלה, ופירוש חלומות לפי הדעה הרווחת. אני בעצם נותנת לתלמידים את הכל, והכל לפניכם, אתם תבחרו איך אתם רוצים לפרש, ומה הכי מדויק לכם. מעניין אותי איך זה השפיע עלייך, שיש לך כמה דרכים. וואו.
קודם כל, אני חושבת שזה גם חלק מתקשור, אני מרגיש לי שזה נכון, מה שאני אומרת ומכוונת, כי יש דברים שאני אומרת, זה לא... זה כאילו שאני שומעת את כל החלום, כמו שלימדת אותנו, כל דבר הוא חשוב. אם זה חלון, אם זה וילון, אם זה שולחן, אם זה כיסא, אם זה כל פריט הכי קטן. אם זה האווירה, אם זה התחושה. כן, אם זה התאורה, כל דבר נכון. יש לו משמעות. ואני לוקחת את הדברים שלך שלימדת אותנו, ואני ממש, כשאני שומעת את החלום של המטופל שלי, אני לוקחת... ממש כל פרט ופרט, אני רושמת אותו, אם זה שולחן, אם זה כיסא, אם זה, אני רושמת, ואז אני רושמת את המסר שלו, את התרגום, וזה יוצא כל כך חזק ומשמעותי, ופתאום הכל גם מסתדר. כאילו, לפעמים אני אומרת, יש משהו שאתה אולי מפספס, צבע של חולצה, יש לך? שאתה זוכר? כי זה כל כך חשוב להמשך החלום, שאני אבין לכוון, לאן, איפה המסר? כאילו, המסר מכוון לאן? נכון, נכון. זה מזכיר לי, הילדים שלי, שיהיו בריאים, ממש מגיל מאוד קטן, הם יודעים, כל חלום שהם זוכרים, הם מספרים לי. עכשיו, את יודעת, לפעמים זה בא באחריהם, כי אני מגלה עליהם דברים שהם לא רוצים להגיד לי. אז הבן שלי ככה בא, אומר לי, חלמתי ככה וככה וככה וככה. עכשיו, לא היה שם שום אלמנט זוגי או משהו כזה. ואז אני שואלת אותו, אתה בקשר עם מישהי? יש איזה משהו? והוא כזה, בהתחלה, כזה. כי לפי זאת אומרת, הפירוש נותן לנו, כשהוא מדויק, אבל יש לי צמרמורות, כן, פתח עצום על המצב של הבן אדם, על ההתלבטויות שלו, והמון הכוונות, המון הכוונות. וואו, זה כזה כיף לשמוע אותך. אותך. כי כאילו, את יודעת, אוקיי, אני כל כך בתוך זה, וכל כך נהנית מלהעביר את הידע הזה והחומר. וכשאני רואה שזה באמת מתקדם הלאה, ומשנה חיים של האנשים, ואת מעבירה את זה הלאה, זה כאילו... זה אחד המרגשים. אני חושבת שכל בן אדם, ואני בטוחה ששומעים אותנו הרבה, שכל בן אדם שמחובר לרוח, או חולם חלומות, או התחיל להבין שיש לו יכולות, ממליצה, זה תוספת רצינית לתחום, אם הוא הולך עליו, ובכללי, בשבילו. זה הרבה ידע שהוא חשוב, הוא משמעותי. מאוד. חשוב לי כאילו שנדבר רגע קצת על כל מיני סוגי חלומות. וככה... יאללה, זרקי אותי, על מה רצית? יאללה. אז הכוונה והעזרה דיברנו. משאלה. יצא לך? משאלה, אני יכולה להגיד שיש לי איזושהי לקוחה, עוקבת, שהיא מאוד רוצה להגשים משהו בחיים שלה. ואני יכולה להגיד לך ש95% מהחלומות שלה זה על ההגשמה הזאת. עכשיו, כמו שלמדנו בקורס, אנחנו יכולות לדעת האם זה מסר למשהו שהולך לקרות, או האם זה חלום משאלה. עכשיו, כשבן אדם יודע, טוב, החלום הזה הוא מסר, יש לו, את יודעת, זה עושה את שלו. כשהחלום משקף לך את המשאלה שלך, אז אתה יודע איפה אתה נמצא. עכשיו, כשאנחנו עובדים נכון עם חלומות, אנחנו גם יכולים לבקש לפני השינה, הכוונה
איך אני יכול להגשים את המשאלה? ואז, אתה מקבל את התשובה דרך החלום. ברור. יצא לך? וואו, יש לי כל כך הרבה, אבל אני כאילו פתאום מבינה שהם מתגשמים, אז אני לא יודעת אם להגיד שזה משאלה או לא, פשוט אני קוראת לזה נבואי. כן, לא, חלום נבואי יש. השאלה אם יצא לך, נגיד, לרצות משהו מאוד, מאוד, וחלום שבעצם יכוון אותך איך את מגשימה את זה? כי לי יצא. אז תספרי לנו. וואו. מאוד מאוד רציתי, נגיד, להוציא את הקורס לפועל. כן. להוציא אותו, בעצם להתחיל ללמד. ואני ממש חלמתי מה אני אמורה לעשות כדי שזה יצא לפועל. זאת אומרת, זה ברמת ממש שלב אחרי שלב, מה את צריכה לעשות? עכשיו, אנשים יחשבו שזה לא נורמלי, כן. אבל אם הם רק יבינו שבבקשה פשוטה ובכוונת לב תאורה, מה שנקרא, הם יכולים לקבל את התשובה. זה מדהים. אני אנסה את זה. תנסי. אני אנסה את זה. אני יכולה להגיד לך שהחלום ששלחתי לך שבוע שעבר, שלי, סתם שאנשים ידעו שמרוב שאני סומכת עלייך, אז אני תמיד שמחה לשמוע את חוות דעתך, גם על החלומות שלי. את יודעת, עוד נקודת מבט זה תמיד נותן לך עוד פתח. כן. וזה תמיד חשוב. אז אני יכולה להגיד לך שממש ביקשתי לקבל איזשהו מסר לגבי התקופה הנוכחית. והופ, הלכתי לישון, וחלמתי את החלום ששלחתי לך. וואו. כן. עכשיו זה בכלל מתחבר לי. כן. וואו. כן. זה מסר מדהים. אמן. אמן. זה מסר מדהים. כן. כן. אבל את מבינה? זה כאילו בן אדם שנמצא באיזושהי סיטואציה, ובסך הכל צריך איזשהו חוט מההדרכה שלו. כי כולנו רוצים לדעת האם נעבור את התקופה הזאת, איך יהיה, מה יהיה, אוקיי? עכשיו, אנחנו לא באמת יכולים לדעת במודע ובכאן ובעכשיו, מישהו לא מתקשר. כן. אז אתה יכול לבקש, להתכוון, ללכת לישון, ולקום עם המסר, ועם ההכוונה, וזה מטורף. כן, ואם יש כאלה שלא מבינים את ההכוונה, כי יש כאלה שלא מבינים את ההכוונה. רוב האנשים לא מבינים את ההכוונה. אז אני באמת חושבת שזה משהו שבאמת חייבים להיכנס לקורס הזה. כאילו, אני יודעת שזה נשמע כזה להיכנס לקורס, אבל אני באמת חושבת כי אני רואה את החברים שלי, את הסביבה שלי, מעבר לזה שאני יודעת מה קורה בסביבה שלי, בלי להיות בסביבה שלי. כי את מרגישה, זה כל כך חשוב, אפילו בלהבין מי נכון לך ומי לא. חד משמעית, חד משמעית. ואגב, מי נכון לך ומי לא, אני יכולה להגיד לך שהרבה פעמים קיבלתי חלומות, שממש מזהירים אנשים מאנשים מסוימים. כן. ואז אני אומרת למי ששלח לי את החלום, נגיד, יש מישהו או מישהי בסביבה שלך, אז לפעמים מביאים פרטים חיצוניים כדי שהחולם יבין מי זה, או לפעמים החלום מביא לנו איך הוא משפיע, או במה הוא עובד, או דברים כאלה, שהוא לא טוב לך. וכאילו בהתחלה החולם אומר, מה? אבל הוא חבר ממש טוב שלי, איך יכול להיות? וואי. ואז כזה אחרי שבוע, שבועיים, הם שולחים לי הודעה, את לא מבינה איך צדקת. וואי, כן, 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 בדיוק, זה ההודעות של אחר כך, שהכל מתחבר להם אחרי תקופה קצרה, פתאום זה כזה, וואו, זה בדיוק מה זה בדיוק מה שקרה, זה בדיוק מה שהיה. נכון, נכון, חד משמעית. כן, כמה הודעות כאלה אני מקבלת. כן, כן.
זה באמת, לי קרה סיטואציה כזאת עם מישהי, שהיא סיפרה לי חלום, והבנתי פשוט דרך החלום שלה, יש לה כל כך הרבה להגשים, יש לה כל כך הרבה לאן להגיע, והיא נמצאת במקום שהוא מעכב אותה. אבל מה שמעכב אותה זה כנראה אדם מסוים, אנשים מסוימים בחיים שלה, שאת יודעת, את לא חושבת, אבל הם בגדול כל הבעיה, כי ברגע שהיא תשתחרר, היא תצליח לפרוח, היא תצליח להגשים, היא תצליח ליצור, היא תצליח פשוט להיות כל מה שהיא רצתה. נכון. ולפעמים אנחנו תלויים במישהו, ובחלום אתה יכול להבין את זה, שזה כל מה שמעכב. נכון, נכון. זה מסוג החלומות שבעצם, שהחלום מגיע כדי שתשני משהו, כדי שתטפלי במשהו. ואני קיבלתי הרבה מאוד חלומות כאלה, הגיעו אליי, אני יכולה לתת דוגמה על מישהי, שיתת, אני מכירה אותה מרחוק, לא עכשיו חברה, אבל כשיש לה חלומות, היא כזה פונה אליי. ומבחוץ, היא נראית המאושרת באדם. והיא שלחה לי חלום, ואני מבינה שהחלום זועק לעשות שינוי בחיים שלה, אבל שינוי בזוגיות. זאת אומרת, ממש לנוס על נפשה. עכשיו, עם כל הכבוד, להגיד דבר כזה לבן אדם, נכון. זה לא אפשרי. חד משמעית. זה לא לעניין. כאילו, גם בסופו של דבר אני אומרת, מי שם אותי כאילו, מי אני שאני אגיד לבן אדם דבר כזה? ואז אני בעצם משקפת לה את זה שהחלום מראה שהיא צריכה לעשות שינוי, לא אמרתי איזה שינוי, כי שאלתי אותה, בתוך תוכך, את מרגישה לפעמים שעושים לך עוול או שלא טוב לך? עכשיו, לא שיקפתי לה שאני יודעת שזה דווקא בזוגיות. כן. היא אמרה לי, וואי, איך את יודעת? אמרתי, זה רק מהחלום. עכשיו, בן אדם רגיל שיראה את החלום, לא באמת יבין את זה. זה רק מי שבאמת יודע לפרש. אז אמרתי לה, המסר הוא ששימי את עצמך במקום הראשון, ואל תישארי אז זהו, אז עשיתי את זה בכזה, בקשר או בסביבה עם אנשים שלא רואים אותך ושלא מכבדים אותך וכולי. ואז אחרי כמה חודשים היא שלחה לי, את לא מבינה איזה חסד עשית איתי, ששיקפת לי את הפירוש של החלום הזה. כי תמיד פחדתי והשתקתי את הקול הזה, ובזכות החלום והפירוש בחרתי בעצמי. עם כל הפחד בחרתי בעצמי. והיא אמרה לי, את לא מבינה כמה טוב לי היום. ולשמוע את זה, זה כאילו... כי בן אדם צריך איזה שנייה זבנג כזה של פתאום איזה התראה, ושהוא מבין שזה, בואנה, בן אדם שלא יודע עליי כלום, אני מספרת בסך הכל חלום, והוא מבין את המשמעות, הוא מבין אותי, כי הוא יכול דרך החלום, אז כמה אני סוחבת איתי, כאילו, כמה זה משפיע עליי, אפילו שאני ישנה. מאוד, מאוד. וואו, זה מטורף, זה ממש, כאילו, הזבנג הזה שאת אומרת, זה בדרך כלל מגיע לאנשים שהם יודעים שרע להם, הם יודעים שהם צריכים לעשות שינוי, הם יודעים שהם צריכים, לא יודעת מה, להתקדם, להחליף עבודה, לשנות משהו בזוגיות, להוציא אנשים מהחיים שלהם, ובעצם הם משתיקים את הקול שלהם. הם משתיקים את האני שלהם. הם בסוג של הדחקה. ואז החלומות יגיעו בדיוק לתת את הזבנג הזה. כן. ומי שלא ישמע, החלום יגיע יותר בצורה משמעותית, כן. או בצורה יותר מפחידה ומטלטלת, כדי שאתה לא מבין. שהבן אדם יגיד,
רגע, שנייה, וואי, איזה חלום מפחיד, חלמתי. מעבר לזה, החלומות חוזרים, שאתה לא מבין אותם. ברור. חלום חוזר, כמו שאת יודעת, זה חלום שלא הבנו את המסר. דרך אגב, אני זוכרת שבקורס שלך, שלימדת אותנו, אז דיברנו, כל פעם היית אומרת לנו, אני רוצה שתבואו עם חלום, אני רוצה שתבואו עם חלום. ואז היינו מתחילים לפרש חלומות. וסיפרתי לה חלום ישן שלי בתור ילדה. וואי, לחשוב על זה, אני נחנקת. ואני אומרת לך שהחלום הזה מלווה אותי עד היום. עד היום החלום הזה מלווה אותי, אז למדתי אצלך בגיל 28 נראה לי. היום אני בת 30. ואני זוכרת שסיפרתי לך את החלום, ואז הסתכלת עליי ואמרת לי, מור, זה... את מודעת לזה שזה חלום מגלגול קודם. ואז הסתכלתי עליך ואמרתי לך, אני הרגשתי שזאת אני, אבל אני לא, זה נראה עתיק מדי בשביל, ואז אמרת לי, נכון, הבחורה זו את, בגלל זה את ראית את הסביבה. והיא אמרה לי, עכשיו אני מבטיחה לך שאת תלכי לישון, את כבר לא תחלמי על זה יותר. כי אמרתי שברגע שאת תהיי מודעת לזה, שזה החלום, כביכול, זה המסר. זה המסר של את חובה חלומות של גלגולים קודמים, ברגע שתביני שזה גלגול קודם, החלומות יפסיקו. החלומות יפסיקו, ואני זוכרת שהייתי בשוק. באמת, לא, זה עד היום, שוש, עד היום, אני לא חולמת את החלום הזה, וזה הסיוט. כמה פעמים הוא חזר? הוא חזר מגיל מאוד מאוד קטן, מאוד מאוד קטן. אני הייתי תמיד רצה להורים שלי, ומבקשת מאמא שלי לעשות לי מקום בלילה. מרוב שהייתי מפחדת, אחותי הקטנה הייתה מפחדת לישון איתי בלילה. כי היא הייתה מרגישה שאני רואה דברים וכזה, והייתה נורא נלחצת. אבל זה חלום שהייתי מתעוררת ממנו, הייתי הולכת לאמא שלי, אומרת לה, את לא שומעת אותי צורחת? את לא שומעת שאני קוראת לך? את לא שומעת שאני צורחת? והייתה אומרת לי, לא שמעתי כלום. ואני אומרת לך, צרחתי בלי גרון, לא היה לי גרון מרוב שצרחתי. כאילו סיוטים שבאמת, כאילו, אם אנשים חולמים חלומות שחוזרים על עצמם, שיבדקו, שלא יחזרו שוב. כי זה באמת, שיבדקו מה המסר. זה קשה. שיבדקו מה המסר, וגם, כאילו... את הבנת מה המסר? כן, אני הבנתי מה המסר. היו לי סוג של טראומות שהן לא שלי. לא מהגלגול הזה. בדיוק. שהן לא שלי. שבעצם זה בא להגיד לך, תטפלי במשהו, כן, תנקי כן, משהו. יש כן. משהו שאת צריכה לנקות, ומעבר לזה, זה כאילו, זה לא פה. אני רואה שזה לא פה. כן. אז להבין שיש, ומעבר, אני חושבת שזה היה אפילו סוג של תחקרי את זה. נכון. תחקרי. חקרת את זה. חקרתי, אני אוהבת לחקור את זה. חקרתי. נכון. וזה שינה לי את החיים, באמת, כאילו, יש דברים שבאמת לא צריכים לחזור. מה שהיה, שישאר שם. נכון. וואו. ממש. אני יכולה להגיד שאצלי בקליניקה אני רואה הרבה פעמים סוגי חלומות כאלה, והרבה פעמים דפוסי התנהגות של אנשים, שבעצם מתמודדים עם אתגרים בגלגולים האלה, שהמקור שלהם הוא מגלגול קודם. ואני יכולה להגיד לך שכל המטופלים שלי, מהטיפול הראשון אני אומרת להם, תתעדו את החלומות שלכם ותשלחו לי אותם. כי אין מה לעשות, ברגע שמתחילים, בלי קשר לטיפול תת מודע, אבל עוד יותר, כשאנחנו מתחילים לנקות את תת המודע ולטפל בו, החלומות התעצמו מאוד, כי בעצם דרך החלום אנחנו מקבלים אישורים גם על דברים שהתנקו, כן. וגם הכוונות על מה צריך עוד לעבוד, על מה צריך, אם צריך עוד לנקות בנושא הזה, אם צריך לתת פוקוס על נושא אחר, ואני פוגשת את זה המון, גם שחלומות בעצם מביאים לידיעת המטופל או המטפל, את הנושא שצריך לעבוד עליו, וחוץ מזה, כמובן גלגולים קודמים, שיש אנשים שזה לא משפיע עליהם. נכון. אבל יש אנשים,
זה מאוד תלוי ברמת הנשמה ועוד כל מיני דברים. יש אנשים, ועד כמה הם פתוחים כמובן, יש אנשים שזה מאוד משפיע עליהם. אני יכולה לספר שהגיע אליי מטופל, שטיפלתי בו, הוא היה בדיכאון ובחרדות, והתחלנו לטפל, וכמובן אמרתי לו, כמו לכל המטופלים, אתה מתעד לי את כל החלומות. התחלנו לטפל, והוא התקדם בטיפול, וכאילו אני עדיין מרגישה שיש פה עוד משהו. וככל שהוא שולח לי עוד ועוד ועוד חלומות, אני מבינה מה המשהו הזה. דרך הפירוש של החלומות, אני מבינה שלבן אדם יש סטייה. ואני מבינה שזה מגלגול קודם, שזה לא מהגלגול הזה. כמובן ששיקפתי לו, והוא הסכים איתי, והוא אישר את זה. ואז שאלתי אותו, אם הוא רוצה לפתור את זה, ואם הוא רוצה לפתור את זה בטיפול, ובגלל שאני גם מתקשרת וגם למדתי את זה, אז עשינו שחזור גלגולים. וואו. ומה שעלה בשחזור זה היה מדהים. זאת אומרת, הוא בגלגול הקודם... והוא לא בן אדם רוחני. הוא לא בן אדם רוחני. הוא לא בן אדם רוחני. לא, בכלל לא. אבל הוא היה בהלם שאני... התחבר לו. בטח שזה התחבר לו. הוא סיפר לי שבגלל הסטייה הזאת, הוא נמנע מהמון המון המון מצבים בחיים. וואו. כן. הוא מונע מעצמו ללכת ברחוב ליד אנשים מסוימים, להסתכל, המון דברים. והוא חי בעצם בסוג של כלא. של עצמו. של עצמו. ואז הוא אמר, את יודעת מה? אני מתמסר, בואי נעשה. ובשחזור גלגולים, בעצם גילינו שהוא היה ילד שהתעללו בו. וכתוצאה מזה, עברה אליו הסטייה כביכול. וואו. ובשחזור, מי שהתעלל בו, הגיע, והוא הסכים לסלוח לו בתנאי שהוא יבטיח לו שהוא לא יעשה את זה יותר בחיים, והוא הבטיח לו. והמשכנו את הטיפול, ואחרי 3 שבועות הוא אמר לי, שוש, אני חייב לשתף אותך במשהו. הייתי מאוד סקפטי, אבל לא מרגיש שום משיכה, שום עניין, שום רצון. אני מסוגל ללכת ברחוב רגיל, להסתכל על מה שאני רוצה, ללכת ליד מי שאני רוצה, וזה, אני זוכרת, זה אחד השחזורים שהיו מאוד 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 משמעותיים עבורי כמטפלת. אבל זה כתוצאה מהחלומות. בלי החלומות לא יכולתי לדעת את זה. חד משמעית. כן. חד משמעית. אני לא חושבת שיש דרך להבין את זה. אם לא, כאילו בן אדם, את יודעת, כל אדם שהוא לא רוחני, הדבר היחיד שקרוב לדעתי, נכון, זה החלומות. נכון. זאת אומרת, אם הוא לא היה בא מרצונו להגיד את זה, כן. אז הייתי, זאת אומרת, הוא לא אמר את זה. אני עליתי על זה דרך החלום. אני לא חושבת שמישהו היה בא ואומר דבר כזה, כי בכל אופן, זה הכי לא נעים שיש. זה מטורף השחזרו גלגולים. כן, כן. איך את עושה את זה? כאילו, בתקשור. בתקשור. בתקשור עם המטופל. עם המטופל. כן. כמובן ששחזור גלגולים עושים רק אם זה באמת מיטיב עם מצב של בן אדם פה כרגע, בכאן ועכשיו בגלגול הזה. סתם לעשות שחזור גלגולים כי מעניין אותי מה הייתי בגלגול קודם, לא עושים את זה. כאילו ברמת הנשמה לא נכון לעשות את זה. כן. זאת אומרת, רק אם מישהו מתמודד עם איזשהו אתגר כאן בגלגול הזה, ואני מקבלת בתקשור שזה קשור לגלגולים קודמים, ונכון לו לעשות שחזור גלגולים כדי לשחרר את זה, רק אז. זה מטורף, כי
את יודעת, אני לא ידעתי את זה אז. ואני זוכרת שלי היה גם משהו כזה, שברגע שהבנתי אותו, את המשמעות בדיוק כמו שאת ספרת עם המטופל שלך, שברגע שהוא הבין, אז פתאום הדברים השתחררו לו, לי יש אדם בחיים שלי, שלפני שבכלל הוא נכנס ממש לחיים שלי, אני ראיתי אותו 2 לפני, ואותו ואת אימא שלו, והרגשתי שאני מכירה אותם. ורציתי לפנות אליהם ולשאול אותם, כאילו, אנחנו מכירים? מרוב שזה היה כל כך חזק, אני זוכרת שהסתכלתי ופשוט הייתי בשוק, כמה זה מוכר. ועברו 2, וכמו שאת יודעת, דברים לא קורים סתם, והם נכנסו לי לחיים, בלית ברירה. והכרנו, ונפל לי האסימון, וגם שמתי לב שכל השנים האלה שהבן אדם הזה בחיים שלי, יש לי אליו משהו שאין לי לאף אחד אחר, שזה דאגה. דאגה, דאגה, דאגה. מעבר לזה שאני מרגישה שאני מכירה אותו ואת האמא, יש לי דאגה עצומה ברמה שהיא הפריעה לי כבר. וואו. היא הפריעה לי, כאילו, יש לי כל כך הרבה אנשים בחיים שלי, למה הבן אדם הזה זה משמעותי לי ברמה של טריגרים, עושה לי טריגרים, עושה לי לא טוב, גורם לי להרגיש לא טוב, כאילו, דאגה שעושה לי רע. ולא רציתי את הדאגה הזאת, לא רציתי אותה, והיה לי חלומות שאני רואה בדמות אחרת, כן? אותו ואת אימא שלו. ואני יודעת אבל במודע, בחלום, אני יודעת שהוא זה הוא והיא זו היא, ואני יודעת את זה, הם שונים לגמרי. נכון. שונים לגמרי. זה קורה הרבה. כאילו, הבן אדם מטולטל בחלום בכלל, ובמציאות הוא עם חלק. ואני זוכרת ממש את החלום, ואני זוכרת שיצא לי להיות באיזה הפרשת חלב, הייתה שם איזה מתקשרת, ואמרתי, תקשיב, יש לי איזה סיבוך עם איזה בן אדם בחיים שלי, אני כאילו לא יודעת מה קורה שם. ואז היא התחילה לספר לי מה קורה שם, ואני מסתכלת, אני עושה לעצרי. אני אמשיך. ואני מספרת לה את החלום שלי. והיא מסתכלת ועושה לי, אז את יודעת. אז אמרתי לה, לא, זה החלום שלי. את סיפרת לי עכשיו את החלום שלי. והיא אומרת לי, אז את מבינה? ושם נפל לי האסימון, חקרתי את זה עוד קצת, והבנתי ששם חוויתי משהו עם הבן אדם הזה שגרם לי לדאוג לו. ושהבנתי את זה, זהו. זה נגמר, כבר הפסקתי. וואו. בדיוק כמו שאת אומרת, ברגע שאתה מבין את זה, נכון. כי זה בעצם מסרים שמכוונים אלינו, שאנחנו נבין אותם, כדי שאנחנו נגדל ונתפתח. הרי מה המהות שלנו פה? שהנשמה תתפתח. עכשיו, המסרים האלה מגיעים כדי שאנחנו נתפתח, כי ברגע שאת הבנת את זה, את בעצם משלימה את הפאזל. כן. הבנת? כן, הכל מתחבר. כן. מעבר לזה שמתחבר, זה דברים שהם קרמות. זה דברים שחוזרים. שתדעי איך שאני חקרתי את זה גם, ושאלתי את אותו בן אדם. בחלום, כאילו בגלגול הקודם, אמא שלך אמרה ככה וככה. אל תשקר לי, היא אמרה לך את זה גם בגלגול הזה. הוא הסתכל עליו, אמר לי, כן. זה מטורף, וזה חוזר. עכשיו, אף אחד לא מודע לכלום, כאילו, אני מודעת לזה. כאילו, לפעמים אפילו יש איזה כעס כזה, שכאילו, הכל בגללך, או אתם לא נתתם לזה לקרות. וואו. והוא מקבל את זה? מי מקבל? הבן אדם הזה. הבן אדם, אני חושבת שהבן אדם הזה שסיפרתי לו את זה, כן. מתחבר לזה, אני חושבת שגם הוא מרגיש שיש משהו אחר. זה ברור. הוא מרגיש שיש משהו אחר, הוא פשוט, אני חושבת שהוא לא זוכר כמוני. כן. הוא לא זוכר כמוני. כן, ברור. בסדר, אני חושבת שעם התפתחות רוחנית, כן. דברים יכולים לזוז. נכון. ואם דיברת על קרמות, אגב, יש סוגי חלומות שהם ממש משקפים לנו סגירה של קרמה, שחרור קרמה, סגירת מעגלים. לפעמים אנחנו חולמים על אנשים מהעבר הרחוק, שכאילו, אנחנו קמים ואומרים, מה הקשר? מה הקשר שחלמתי עכשיו על הבן אדם הזה? אם לא הייתי חולמת עליו, הייתי שוכחת ממנו בכלל. נכון. וזה לא סתם. אין חלום שהוא סתם. זה בעצם מה שקורה, שכדי שאנחנו נעבור לשלב הבא ולשלבים הבאים ברמת הנשמה,
לפעמים, אם לא עשינו סגירת מעגל עם אנשים מסוימים, זה יעכב אותנו. נכון. ואז, לפעמים, אנחנו בעצם סוגרים את המעגל בחלום. הבנת? הבנתי את זה, כן. כי, זאת אומרת, הנשמה היא חיה בחלום. זאת אומרת, מה שאנחנו חווים בחלום, הנשמה חובה. ואז זה בעצם סוגר את מה שאנחנו לא סגרנו כאן ועכשיו. הבנת? וכשאנחנו סוגרים את המעגלים האלה, אנחנו בעצם יכולים להתקדם לשלב הבא. והרבה אנשים שואלים אותי, אבל מה הקשר? אבל למה חלמתי עליו? אבל למה חלמתי עליה? זה פשוט להבין את זה. כן. עם היסודי שלי בכלל, מה הקשר? נכון. מהגן, היא הייתה שכנה שלי. היא בכלל הדודה של, בכלל מישהו מהבית ספר שלי, ואני לא יודעת, זה ממש. נכון. ואני יכולה להגיד לך שכל בן אדם, היו לו, רוב האנשים, הם חיו הרבה מאוד, כאילו הם היו הרבה מאוד גלגולים. זאת אומרת, אנשים ששואלים אותי, מה הייתי בגלגול קודם? אני לא אספר לך שהיית בהרבה גלגולים קודמים. זה כאילו, את מבינה? אז זה כזה. אבל אני חושבת שבשנתיים האחרונות, ובמיוחד בשנה האחרונה, יש המון חלומות על סגירת מעגלים, שחרור קרמות. הרבה אנשים שלא סיימו קשרים בצורה טובה ואידיאלית עם אנשים מסוימים, או פגעו או נפגעו, פתאום הם חולמים שהם היו ביחד והכל היה בסדר, וכאילו אף פעם הם לא רבו. או כאילו לא קרה מה שכל אחד והסיפור שלו, וזה לגמרי סגירת מעגל. זה סגירת מעגל, שחרור קרמה, זהו, את יכולה להתקדם. או אתה יכול להתקדם. וזה, תקשיבי, זה דבר מאוד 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 מבורך, אני חושבת. מה? שיש את האפשרות הזאת בכלל, ברמה הנשמתית. כן, כן. כי לפעמים ללכת לבן אדם ולהגיד לו, שומע, אני יודעת שהקשר לא נגמר כמו שהיינו רוצים, ונפגעתי או פגעתי, זה מורכב לאנשים. ואם זה קורה מאליו, אז כאילו, מה טוב. כן. אני חושבת שאחרי השביעי לאוקטובר, החלומות האלה תפסו תאוצה, זאת אומרת, היו את כל החלומות של לפני השביעי באוקטובר, שהמון אנשים חלמו על מה שהולך לקרות, המון, המון. אני אישית קיבלתי מאות לדעתי. ואני ידעתי שמשהו הולך לקרות, לא חשבתי שבסדר גודל כזה, כמובן. וזה היה כמובן הפתעה לכולנו, אבל ברגע שזה קרה, הציפו אותי. חלמתי חלמתי על זה, חלמתי על ככה, ממש יש אנשים שחלמו, אפילו שהם בעצמם לא חוו, אבל הם חלמו את מה שהאנשים שם חוו. כן. וזה היה מטורף. אפילו הזרה. כן, כן, כן. פשוט הזרה, שמשהו הולך לקרות. לגמרי. ממש בימים של השביעי, היו את השבועיים האלה שעדיין היו נהדרים. כן. שלא ידעו כאילו מי... כן. כן. ואז קיבלתי המון המון חלומות על בעצם או אנשים שמכוונים את הקרובים שלהם לאיפה הם נמצאים, או כאלה שכבר נהרגו, שהם ממש הראו לכל מיני אנשים, גם קרובים שלהם וגם לא, איפה הגופה שלהם נמצאת, וביקשו מהם להזדרז כדי להיקבר. היו המון, כן, כן, היו המון חלומות כאלה, וכאלה שנרצחו, שהגיעו לאנשים, גם שמכירים וגם שלא מכירים, ודיברנו על זה גם בקורס, למה זה קורה, שבעצם ביקשו מהם להעביר מסר למשפחה שלהם, מה הם מבקשים.
וזה, באמת, נחשפתי לסיפורים מטורפים, מרגשים, עוצמתיים, משהו כאילו, וואו. כן, זה דברים קודם כל, אתה לא מבין, וברגע שאתה עולה, הנה, כמו שפנו אלייך, כן. שברגע שאתה הולך למישהו שבאמת מבין, כמה זה משמעותי, כן. בסופו של דבר החלום, להעביר אותו הלאה. כן. כאילו, קיבלת ידע שאתה צריך להעביר אותו. בדיוק. ואם לא היית, אם לא היית מבין אותו, לא היית מעביר אותו. לגמרי, לגמרי. ואז הגיעו כל החלומות על החטופים, שאני יכולה להגיד לך שהם היו, אני עם צמרמורות עכשיו, זה היה מלא אנשים שלא מכירים את החטופים, וחלמו עליהם, גם על איפה הם נמצאים, גם, ממש, הם ראו איך הם נמצאים ברמת הפרטים, והם ביקשו מהם דברים, גם להעביר למשפחה. וכל פעם כשחלמו על חטופים, אז כאילו באו אליי בקטע של, טוב, חלמתי על זאת וזאת, על זה וזה. זה אומר שהם מתים? כי אנשים חשבו שהגיעו להם כמו נפטר. כן. כאילו, אם הם לא נפטר, אז מה הקשר שחלמתי עליה או עליו? מעניין. נכון. וזה בעצם חלום עם נשמה, שגם אותו למדנו בקורס, שזה יכול להיות גם כשהוא חי וגם כשהוא מת. אתה חולם על הנשמה שלו, אתה מדבר עם הנשמה שלו. הנשמה שלו הגיעה אליך. כן, כן. יש אנשים לפעמים שאני אומרת להם, אני יודעת מה קורה איתכם בחיים, אתם לא צריכים להגיד לי, אמרו לי, איך אני יודע? כן, כי אמרתם לי, את מה שאתם מרגישים. נכון. זה בדיוק זה. זה כאילו, זה לא אתה, כמו שזה הנשמה שלך רצתה לדבר איתי. נכון. וזה, וואו, זה ממש מטורף. זה מטורף. אני זוכרת, אם כבר מדברים על 7 באוקטובר, אני זוכרת, לפני החג, היה לי חלום על דודה שלי עוד פעם, אותה דודה, אחות של אבא, וזה היה חלום ממש מוזר, כאילו אצלנו בחג יש תמיד שולחן ארוך, מפה לבנה, אפילו 2 שולחנות, השולחן ערוך יפה, תמיד הכלים מסודרים, תמיד מסודר, כי אנחנו כולנו ביחד, כן. כל המורחבת. ואני זוכרת שהייתי בחדר של סבתא שלי, ואני רואה את דודה שלי עוברת, דודה שלי שנפטרה, עוברת עם כלים בידיים, עוברת עם הכלים, ואני רואה אותה והיא עוצרת בכניסה לחדר של סבתא שלי, והיא מסתכלת עליי. היא מסתכלת עליי, כאילו תסתכלי עליי. ואני מסתכלת, ואני קולטת שהיא עם כלים בידיים, שזה מוזר לי, ואני יוצאת מהחדר ואני קולטת את כל השולחן, היא עוברת אותי, ואני קולטת את כל השולחן חג, רק עם מפה לבנה. וואו. בלי כלים, לא כמו שהוא נראה בחג. בלי כלים, בלי כלום. מפה לבנה. ואני מסתכלת עליה, אני מסתכלת על כל האורך של השולחן, אני מסתכלת, ואני רואה את דודה שלי מצד ימין, ואת עוד דודה אחרת, שגם נפטרה, שהיא בצד אחר של השולחן, והם שניהם מסתכלות עליי במבט, בלי מילים. במבט כזה. המתנה. אני הרגשתי המתנה. הרגשתי ממש המתנה, ואני זוכרת שכל כך נבעלתי, כי סבתא שלי ישבה בסלון, ואז את כבר מתחילה, את יודעת, לדאוג. כן. את מתחילה לדאוג, את אומרת, מה, אולי זה קשור לסבתא שלי, אולי קשור... ולקחתי את החלום הזה איתי ולא סיפרתי אותו. ואני זוכרת שאחותי ובדודה שרצו לעשות חג במקום אחר, והם אמרו לי, אמרתי להם, אני נשארת, אני מעדיפה להישאר פה, כי פחדתי, חשבתי אולי משהו. אז אמרו לי, למה? אז אמרתי להם, היה לי חלום, אמרו לי, מה חלמת? סיפרתי להם את החלום, אמרו לי, אנחנו לא נוסעות, אנחנו נשארות גם חג. וואו. היה את כל הבלגן, כמובן, וזה של השביעי, ואחותי ישנה אצל סבתא שלי, והיא רצה, כאילו, היא הגיעה אלינו לבית עם סבתא שלי ועם דודה שלי, ועם כולם, הם באו אלינו לבית, ואני זוכרת אותה יורדת במדרגות, והיא אומרת לי, איפה מור? איפה מור? היא מחפשת אותי, ואני מסתכלת עליה, כי נרדמתי על מזרון, כולנו, זה היה ממש מוקדם בבוקר, ואני מרימה את הראש, והיא מסתכלת, ועושה לי, מור, החלום שלך, אני האחרונה שסגרה את הדלת אצל סבתא, ואני זוכרת שהסתכלתי לראות שלא שכחנו כלום, ואני קולטת את השולחן חג בדיוק כמו שאמרת. מלא זה צמרמורת. בדיוק כמו שאמרת. וזה היה
מאז, כל המשפחה כזה, את יודעת, מסתכלת, עם דודה באה אלייך הרבה, צריך להקשיב, כאלה. ותמיד זה כזה, תגידי, מה חלמת? חלמת משהו? משהו הולך לקרות? חלמת משהו? כזה. אבל זה אני זוכרת השביעי העשירי, שזה היה משהו ממש, ממש כאילו שחרוט כזה בזיכרון. וואו. לכולנו. כמובן, המון אנשים חלמו על השביעי לעשירי, לפני השביעי לעשירי, מלא עזרות, מלא מסרים. זה מטורף.